אבל למה ל"ג בעומר דווקא? מה ל"ג בעומר? זה כמו שאת שואלת, למה מתן תורה? היא ניתנת כל יום. כל יום מכריזים עליה. למה שבועות? כי זה הרגע שזה יתממש. זאת אומרת, שכלים, נשמות, עשו את המהלך הזה, וזה יתממש בהם. זאת אומרת, הם השיגו. הייתה להם השגה. בל"ג בעומר? כן. ההשגה שאומרת, אחרי שהבנו את החיסרון בלכבד חברים, באהבת חברים, וזה הפך להיות חיסרון קבוע, הופיעה הבקשה המאוד גדולה של רבי עקיבא עם תלמידיו החדשים, ומשכה גילוי כזה, שעל הגילוי הזה רשב"י בחר ביום הזה להסתלק. כן, כי הוא אומר, כשעלה ברצונו, כשאנחנו נקרא את זה, כשעלה ברצונו, זה כמו, זה לא בכדי מהדהד עם דברי הארי, כשהוא מתאר את הבריאה, כשעלה ברצונו של ה... אוקיי? זאת אומרת שהנברא הנשמה מקבלת כוח והשתוות צורה עם הבורא. מה היא עושה? היא עושה מה שהבורא עושה. היא מסתלקת. היא מסתלקת, והיא משאירה לנו את ה... את עולם, את מה שנקרא עולם השכינה, או בפירוד או בשלמות. היא משאירה לנו את האפשרות להיות שותפים. אנחנו היום הולכים לאיזה, לקונברז'ן, למין התכנסות, נקודת התכנסות כזו, שבה במערכת הגדולה, במערכת הנשמות, יש נשמות שהשיגו את החיסרון הזה במלואו, בקביעות. אם יש לך חיסרון דומה, זה הזמן לבקש עליו. כמו שאומרים לנו, כשאתם הולכים לקברו של צדיק, שזה גם כן לימוד שלם, אבל מה אתה מבקש? אתה מבקש את על עצמך, כשיש לך חיסרון, שבו אתה יודע שאותו צדיק עבד עליו כל ימי חייו להשיג אותו. זאת אומרת, בדרך כלל נגיד, לא הולכים לרבי מאיר בעל הנס בשביל לבקש התקדמות בלימוד. אוקיי? הולכים לבקש על זיווג. לא חשוב שזה, אין הבדל גדול בתוך הרוחניות. אבל נגיד שבגשמיות יש. אוקיי? זה אפשרויות אחרות. זה גילוי של חיסרון אחר. אז אנחנו, אם הולכים היום, אם אנחנו הולכים ברוחנו, אנחנו הולכים להתעסק עם הסתלקותו של רשב"י, אנחנו צריכים להבין מה בנו מהדהד כחיסרון להשלים את המפעל שלו. ואז יש לנו מקום, כי להשלים את המפעל שלו זה להביא תיקון עולם. זה לגלות לגלות את עתיק. כי כשאנחנו מסתכלים בהידרא זוטא, שזה הסתלקותו של רשב"י, מה אנחנו רואים שהוא מגלה? הוא מגלה את מה שהיה נעתק ממציאותנו, איך עכשיו כשאני מסתלק, זה מה שאני רוצה. זה בעצם, אם אני משאיר לכם צוואה של העבודה, תפקידכם להביא בעזרת כל הזוהר וכל החבורה הזו, את הגילוי הזה של הוא אחד, הוא שמו אחד, וכל מה שהיה נעתק וכל מה שהיה סתום, מתגלה. זה, אז על האפשרות הזו אתה שמח, כי אתה אומר, אוקיי, אם היום הזה, היום הזה מאפשר לי לברר עד כמה החיסרון שלי הוא לא בקביעות, מה המרחק שלי מדבקות באותה מטרה, האם בכלל, לשם מה אני עושה את הלימוד הזה של רשב"י, מה אני מתאר לעצמי, מה המרחק בין מה שאני מתאר לעצמי שאני מבקש לבין באמת מה שהוא הגדיר. מהי התפילה שאנחנו צריכים להתפלל, או מהי הבקשה. זה נקודת הבירור.